אוקיי, רק לפני שאנחנו מתחילים את החלק הזה בתיאוריה, כי אני יודע, ג'יזס, אני מצטער שלא העליתי את החלק השני. רציתי לעלות נורא את הוולוג לפני זה, אבל היה לי כל מיני קטעים, אני איבדתי את הקובץ של התיאוריה עצמה, ואז חילצתי אותו, ואו, אתם לא רוצים לדעת מה עשיתי. אז בואו נמשיך בדיוק מהחלק שבו עצרנו. עד עכשיו היה מוטעה, לפחות עד החלק של אפטון. סקוט אמר בעצמו שהספר והמשחק הם מקומים מקבילים. אפילו אם יש כל מיני דברים דומים בין השניים. אז מה אם אף פעם לא היה הנרי? מה אם אפטון עשה הכל לבד? מה שנותן בזה היגיון, כי אם הוא הריץ את כל התעשייה הענקית הזאת לבד, אף אחד לא יחשוד בו ברצח של ילדים. אבל נשאר פרט אחרון. מה עם הבן הבכור שלו? שתי הילדים שלו מתו, אבל נשאר עוד אחד. מה אם אני אגיד לכם שכל הזמן הזה ששיחקנו בסיסטר לוקיישן, היינו לא אחד, מאשר הבן הבכור של הפרפלמן. It was me all along, Austin. אנחנו יכולים לדעת את זה מהרבה סיבות דווקא. כשאנחנו פוגשים את בייבי לראשונה, היא לא מזהה אותנו. I don't recognize you. You are new. אבל היא לא היחידה. אנימטרוניק קטן בשם בידיבאב, במקרים מיוחדים מאוד ילחש לכם כשאתם מתחבאים בארון. Is it the same person? הוא לא מזהה אותך. עכשיו, כבן של אבא שלך ברור שתראה דומה לו, אבל יהיה לך מראה משל עצמך. אבל למה לנו לשחק בכלל כהבן שלו? באפדייט הכי אחרון, סקוט הוסיף לנו קאט סין מאוד מאוד מיוחדת, שפותרת לנו הרבה הרבה תעלומות. Father, it's me, Michael. They didn't recognize me at first, but then they thought I was you. And I found her. Put her back together, just like you asked me to. She's free now, but something is wrong with me. I should be dead, but I'm not. I've been living in shadows. There is only one thing left for me to do now. I'm going to come find you. I'm going to come find you. אני אתן לזה לשקוע, למה זה בטח גרם לכם לחרבן במכנסיים, כי לי זה כן. הבן של וויליאם, בשם מייק, הוא ספרינגטראפ. אבל איך זה יכול להיות? ראינו את הפרפלמן נכנס לחליפה של ספרינגטראפ ב-Five Nights at Freddy's 3 ומת שם! זה וויליאם! הוא הורס את הרובוטים! הרוחות של הילדים אחריו! אין אפשרי! אבל רגע, יש לנו כמה דברים שיכולים באמת להגיד שאנחנו שיחקנו כמייק? פאקינג הל! ג'יזס, וואט דה פאק? אחד הרמזים היה מתחת לאף שלנו כל הזמן הזה. על המוניטור, כשאנחנו יורדים במעלית, כתוב מייק. זה קיצור של מייקל. זה השם שלו. אבא שלנו שלח אותנו כל הזמן הזה כדי לבדוק על האנימטרוניקס בזמן שהוא מטפל בחברה שלו, שלהזכירכם עדיין מתפעלת כחברה לילדים. איך הוא יכול להיות גם בפסיליטי וגם לארגן עדיין יום הולדת? אבל בלילה 4, כשבייבי חוטפת אותנו ומכניסה אותנו לחליפה, היא פותחת את החליפה כי היא אומרת שהיא רוצה שיראו אותך במצלמה. אבל מי הסתכל במצלמה? האנשים האלה שבאו? לא, הם היו כבר רואים אותנו. מי שהיה מסתכל במצלמה והיה רואה אותנו זה וויליאם. ברור שיש לו מקום אחר חוץ מהבונקר לצפות במצלמות, וכשהוא רואה אותנו, הבן שלו, לקודים בחליפה עם ספרינגלוקס, הוא כבר יודע מה הגורל שלנו. הוא כבר יודע שגם אנחנו הולכים למות והוא הולך לאבד עוד ילד. ומה הוא עושה? וויליאם הולך ומתאבד. איך אני יודע שהוא מתאבד? באפדייט 2 של פנאף וורלד, אנחנו רואים איש שנראה טיפה כמו וויליאם, שיושב ליד שולחן, והוא אומר שהמוח שלו לא בסדר, שזה מעיד שהוא פסיכופת, ושהוא יצר משהו נוראי, את בייבי. למה הוא שיגיד שהוא יצר משהו נוראי ושזאת בייבי, אם לא קרה לו מה שקרה לוויליאם? אחרי זה האור נחבא, והאיש שוכב בשלולית דם. האבא, האח, והאחות של מייקל מתו. וויליאם הרג את עצמו, כי הוא חשב שלא יהיה לו ילדים יותר. אבל מייקל לא יודע את זה! ומייקל עוזר לאנימטרוניקס בלי ידיעה שאנרד עומד להשתחל בתוכו. ואחרי הסוף, אנחנו יכולים לקבל מיני גיימס של מייקל הולך ברחוב בהליכה משונה מאוד, ולאט לאט האור שלו מתרכב. וזה למה הוא הופך להיות סגול. בהתחלה וויליאם
כסגול, כי זה צבע אפל. אבל עכשיו, מייקל הוא סגול באמת כי האור שלו נרכב. ובשלב כלשהו במיני גיימס, אנרד מבין ששמים לב לבשר הרכוב שלו. איכשהו מתהלך בין כולם ושמים לב, אנשים בורחים. מה שקורה אחרי זה שאנחנו רואים את מייקל מקיא את אנרד לתוך הביוב. אנחנו רואים שכאילו אנרד יצא מהגוף שלו ומייקל נשאר כמו פיסת בשר. אבל אז אנחנו שומעים את הקול של בייבי מהדהד, ואומר לנו את מה שהיא אמרה לנו כשעשו למייקל סקופ. You won't die. אתה לא תמות, זה יחב לרגע. ולמה לה לשקר לנו? אנחנו עזרנו לה, אז למה שתשקר לנו? כי היא לא שיקרה לנו. אחרי זה מייקל איכשהו קם, ועם הבשר הרכוב שלו חוזר לחיים. זה מייקל, ועכשיו אין בו את אנרד. אבל אחרי זה, כמו ששומעים בקאצין, מייקל יוצא לחפש את אבא שלו. מייקל לא ידע שאבא שלו מת, והוא יוצא לחפש אותו. אבל אחרי שוויליאם מת, המסעדות מתו איתו. אין יורש. כל הילדים שלו מתו. מה שמביא אותנו למיני גיימס של פנאף 3 של הפרפלמן, או כרגע מייקל, מחפש את אבא שלו באזור הישן שנסגר, בפיצריה. אתם יכולים לראות את זה כי הגג מטפטף כשיורד גשם בחוץ. יש עכברים בכל מקום. אף אחד לא נכנס לפיצריה הזאת שנים, אז כל המסעדות התרכבו. אז אם אנחנו משחקים כמייקל, ומייקל הוא הפרפלמן במיני גיימס של פנאף 3, למה הרוחות תקפו אותו? כי כשמייקל הגיע, כשהוא סגול, בדיוק כמו במוח של הילדים, רק כשהוא סגול פיזית ולא סגול במוח שלהם, הרוחות תוקפות אותו במחשבה שהוא אבא שלו, מי שרצח אותם. מייקל לא ידע שאבא שלו רצח ילדים קטנים, רק הבן הקטן שלו שכבר מת. אז תחשבו איזה פחד זה, שרוחות קטנות פתאום רודפות אחריכם, בעיקר אחרי כל מה שעברתם עד עכשיו. זה למה אנחנו רואים את מייקל במיני גיים, את הפרפלמן, מפחד כל כך מהילדים המתים. אם זה היה וויליאם, הוא לא היה כל כך מפחד כי הוא יודע שזה קיים. רק מישהו שמופתע ממש יפחד ככה. אחר כך הוא מתחבא בחליפה של ספרינג טראפ, אבל היא משתחררת ומחוררת לו את הגוף. אבל שימו לב שאנחנו אף פעם לא רואים אותו מת. האור לא קווה בעיניים שלו, הוא פשוט מפרקס שם. הוא לקוד שם בתוך החליפה. ובתוך הפסיליטי, בתוך המסעדה לקוד, 50 שנה, עד שמוצאים אותו בפייסבר פרייט, ב-Five Nights at Freddy's 3. הוא היה לקוד עשרות שנים, ובסוף של פנאף 3, ובקאצין, אנחנו רואים אחרי שהמיקום נשרף, מייקל רוצה לחפש את אבא שלו שוב, אחרי שהוא סוף סוף יצא לחופשי, אבל מייקל לא יודע שאבא שלו מת. גם אם הוא לא היה מתאבד, הוא היה מת בנסיבות טבעיות, מפני שהמשחק השלישי קורה יותר מ-50 שנה אחרי שהראשון קרה. כל הסיפור של Five Nights at Freddy's, כל הסיפור, הוא טעות. הם תפסו את מייקל כשהם היו צריכים לתפוס את וויליאם. בזמן שוויליאם מת, מייקל נשאר לחיות לנצח, כבובת אנימטרוניק רקובה. כל המקומות נסגרו, וויליאם מתאבד. אנרד ברח, וזה לא כאילו יש למייקל איפה ללכת. וזה הסוף של הכל. סיפור על טעות. אז כן חברים, זאת הייתה התיאוריה האחרונה על פנאף. אני יודע שהרבה מכם שלחו לי שאני העתקתי ממטפט או דברים כאלה, אבל זה לא נכון כי מטפט עבד די לפי הספר, מה שאני לא עשיתי, כי לדעתי זה עובד בלי הספר. אבל אני חייב להגיד לכם שהיה לי מאוד כיף לעבוד על הכל. היה לי מאוד כיף על התהליך של לעשות שוב תיאוריה, בעיקר ארוכה ומושקעת. לא יודע תיאוריות העלובות שעשיתי פעם, שאני מראה תמונות. אני מקווה גם שאתם נהנתם. עכשיו אני רוצה לפני שאני אסיים את הסרטון להגיד שאני יודע שאתם אוהבים את זה, אבל אם לא יצא משחק חדש, אני לא אעשה עוד תיאוריות. אין עוד מה לעשות תיאוריות, ועכשיו על באמת. פתרתי את כל מה שהיה צריך לפתור, לפחות לדעתי. אני יודע שלכל אחד מכם יש עוד הרבה הרבה תיאוריות שמורות ועוד הרבה הסברים, אבל זה מה שסקוט התכוון. הוא לא רוצה שהמשחק יסתיים אף פעם, למשחק אין פתרון שלם. אבל אני ממש מקווה שלא באתם לפה רק בשביל התיאוריה. יש לי גם ערוץ בכללי, ערוץ גיימינג שאני מצלם עליו, אני מדי פעם גם עושה אתגרים ובלוגים. אם אתם רוצים תעשו סובסקרייב ותישארו, אני מעריך את זה מאוד. וכן, אני הייתי אומר, בשביל החלק האחרון, בואו נרסק את ה... בשביל החלק האחרון של התיאוריה,
ובשביל שאני אעשה תיאוריה בעתיד אם יצא עוד משחק, בואו נסכם על 500 לייקים. אני הייתי עומר, ואני אראה אתכם בסרטון הבא.